אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני, מיכל. היום אני אעשה לכם סקירה של הקופסה המפורסמת, הלא היא גלוסי בוקס. כי זה גלוס ובוקס. סתם לא. זה בעצם גלוסי, יענו כמו גלוס, וזה קופסה. כי בוקס זה קופסה באנגלית. יענו, אני אסביר לכם למי שלא הבינה, זו בעצם קופסה ששמים בה כל מיני מוצרי יופי, טיפוח, קוסמטיקה. יש בתוך הקופסה בין 5-7 מוצרים, בגודל מלא, דוגמיות. והקטע של הקופסה זה להתנסות במוצרים ולהחליט האם אני אשתמש במוצרים האלה ואלך לקנות אותם או לא. אז גלוסי בוקס בעצם שלחו לי את הקופסה כדי שאני אעשה לכם סקירה ואני אגיד לכם את כל הביקורות שלי ומה אני בעצם חושבת על זה. דבר ראשון, פתחתי את זה. אז רגע, אין פה קופסה של גלוסי בוקס? כאילו וואו, היי! אני מוציאה. אוי, נתפס לי השיער. אני מאוד אהבתי את זה שבמקום קופסה רגילה הם הביאו לנו תיק איפור. אני חושבת שזה תיק איפור מאוד יפה וחמוד ולגמרי שימושי. אני הייתי צריכה אחד כזה, אז הנה, תודה לכם. אני מאוד אוהבת את הצבע, פה זה מין חום כהה כזה, ויש כמובן את הוורוד פוקסיה המהמם הזה. אני גם מאוד אוהבת את זה שזה תיק איפור מאוד גדול, אז אני יכולה לשים בו מלא מלא איפור, וגם הוא מאוד חלק. וזה נפתח, ובפנים יש את המוצרים. אז קודם נוציא את הדף שרשום לכם בעצם מה יש בתוך התיק. אז מגושמת שכמותי. אבל היי, רגע. למה הביאו לנו תיק איפור במקום קופסה? זה לכבוד שנה למגזין של גלוסי בוקס. אז הנה, כמו שאתם רואים, המגזין המאמם שרשום בו בעצם כל מיני דברים. אם אתן רוצות לקרוא עצות על מוצרים חדשים, אני אישית מאוד אוהבת לקרוא מגזינים על הדברים האלה, זה לגמרי האובססיה שלי. טוב, אז בלי חפירות מוקדמות, בואו נתחיל. טוב, אז המוצר הראשון זה מגרניה וזה מסיר איפור לעיניים, ושימו לב חברים, זה בגודל מלא. הנה ההשקעה שאני אוהבת, מביאים לי מוצר בגודל מלא. טוב, אז הנה הבייבי שלי, אז השתמשתי בו ואני חייבת להגיד לכם שהוא מצוין, הוא מסיר את האיפור בצורה עדינה והוא מסיר את זה על השנייה הראשונה, אתם כבר עושים ויש וכבר זהו, ירד לכם האיפור מהעיניים. הוא גם מאוד טוב בלהסיר איפור עמיד במים. בעצם השתמשתי במסקרה עמידה במים והוריד לי אותה צ'יק צ'אק. כשהשתמשתי בו אז הוא עשה לי תחושה מאוד רעננה בעיניים וזה היה לי מאוד נעים. זה גם מיועד לעיניים רגישות, אז זה לא שרף לי ולא כאב לי ואני לגמרי אוהבת את המוצר הזה ואני עומדת לחרוש עליו. המוצר הזה הוא 150 מיל והוא עולה 56.47 שקלים, שזה כמעט במחיר של הקופסה של גלוסי בוקס, אז זה ממש שווה. והמוצר הבא זה לק של אסי. אני מאוד התרגשתי כשראיתי ששמו אסי, כי אין לי לקים של אסי, וכל העולם ואשתו יודעים שאסי זאת חברת הלקים הכי טובה שקיימת בעולם. ושימו לב, הם לא התקמצנו והביאו בגודל מלא מלא מלא. אני חייבת להגיד שהם פשוט קלעו לטעם שלי, זה צבע טורקיז מנטה כזה. טוב, אז זה מספר 242 וקוראים לו Where's my chofer? אני לא צריכה להגיד לכם שהלק הזה הוא מאוד קל ונוח למריחה. המברשת היא מאוד גדולה והיא ממש מתאימה לכל אורך הציפורן, ואם יצא לכם הרבה חומר אז פשוט תנגבו טיפה ותמרחו. כבר משתי שכבות ואפילו משכבה אחת רואים את הצבע באופן ברור. זה נשאר להמון זמן, זה מחזיק מעמד בערך לשבוע וחצי, זה לא התקלף לי, וברור שזה הלק הכי אהוב עליי מהלקים שלי. אפילו האחיות שלי נדלקו על הלק הזה. הוא נותן מראה מבריק לאצבע, הוא לא גושי, לוקח לו בערך 6-7 דקות להתייבש וזה לגמרי שווה את התוצאה.
טוב, אז החמוד הזה הוא 13.5 מיל והוא עולה 60 שקלים, שתראו, כבר שני מוצרים וזהו, וזה אפילו התעלה מהמחיר של גלוסי בוקס שעולה 75 שקלים וגם שניהם בגודל מלא. אז זה כבר אומר משהו, כאילו במקום שאני עכשיו אלך לסופר פארם ואקנה את עלה כזה ב-60 שקל, אני פשוט יכולה לקנות את הקופסה של גלוסי בוקס שזה עולה 75 שקלים, ויחד עם זה אני מקבלת עוד 6 מוצרים, אז ברור שאני אקח את הדיל. המוצר השלישי זה מלנקום וקוראים לו Advanced Genifique, וזה סרום פעיל המסייע ליצירת מראה אור חלק, קורן וצעיר יותר שתוכלי לראות ולהרגיש. ככה בעצם. הוא פועל כעת על 10 סימנים של מראה אור צעיר יותר ביום ובלילה. תוצאות ראשונות בתוך 7 ימים בלבד. אז יש פה בעצם 5 מיל, שזו כמות מאוד נדיבה. כמו שהבנתם, אני לא יכולה להשתמש בו כי האור שלי הוא צעיר, אני כולה ילדה בת 18, וזה מתאים לאנטי אייג'ינג, בעצם לאור בוגר. עכשיו אני אעשה לכם קצת מבטא אמריקאי. המוצר הרביעי הוא המורקן אויל, למסיכת לחות והזנה, וזה לשיער. הנה הנשמה הזה. אני בהתחלה שהסתכלתי אמרתי, וואי, הביאו עוד אחד בגודל מלא, ואז ראיתי שזה לא גודל מלא. ואז אני אומרת, 75 מיל, וואו, הם ממש השקיעו בדוגמית הזאת. ואז אני אומרת לעצמי, מיכל, את מפגרת, הגודל מלא שלו זה 500 מיל כמו שרשום. אז 75 מיל זה כנראה הכי קטן, שלפי דעתי זה ממש גדול. פתאום אני רואה שבצד רשום בסד, ואז אני אומרת, רגע, זה חברה ישראלית? אני מאוד אוהבת שמשווקים חברות ישראליות, זה משפר ועוזר לעסקים ישראלים ולכלכלה הישראלית, אז זה מאוד טוב. ו... גם עוד משהו שזה אומר, שזה לא נוסע על בעלי חיים. הנה רואים את הארנב הקטן, אני לגמרי בעד. אז זה לגמרי היה פלוס על גבי פלוס, ואז אני משתמשת במוצר ואני רואה שהוא גם מאוד טוב, אז אני אומרת הנה עוד פלוס. יש איזה ריח מאוד טעים של אראגן. אני אגיד לכם איך השתמשתי בו. פשוט שטפתי את השיער, חפפתי אותו, ובמקום קונדישינר, שזה מרכך, אז השתמשתי במסיכה הזאת לשיער. וזה ישר מריחים את הריח בצורה חזקה, ריח מאוד טעים ונעים, כמו שאמרתי. ובזמן שאתם משתמשים בזה, תסרקו את השיער בעדינות, ואז אתם מייבשים את השיער בלה בלה בלה. אחרי זה השיער שלי התייבש, והוא היה פשוט נעים לגעת. אני כל הזמן עשיתי ככה נעים נעים, וגם הריח שלו היה מדהים מדהים. וזה פשוט הפך את השיער שלי לרך וחלק, ואני... עדיין אוהבת לגעת בשיער. המוצר החמישי הוא הננדה ביו קוסמטיק קרם עיניים ממצק. לצערי אני לא יכולה להשתמש בו כי הוא לאנטי אייג'ינג. אז אני פשוט אגיד לכם מה זה עושה. זה קרם עיניים משקם ומטפח על בסיס מיצוי אגוז המלך מגרנובל צרפת. ריכוז פעיל המהווה זרז אנרגטי. זרז אנרגטי, לתאים, מסייע בהמרצת יכולת ההתחדשות של האור, בהסרת סימני הזמן, נפיחות ועיגולים כהים. ושש! זה דוגמית מלוריאל, שאני גם לא יכולה להשתמש בה, כי זה קרם יום Age Perfect Resense סלולר. שאם הבנתם, זה פשוט גם לאור בוגר. אז כן, אני פשוט אגיד לכם מה הדבר הזה עושה. זה Age Perfect Resense סלולר קרם יום המכיל SPF 15, שזה טוב שיש לזה גם קרם הגנה, המסייע להתחדשות תאים אינטנסיבית. פורמולה פורצת דרך המסייעת ביצירת 4 מיליון תאי אור מדי יום. כתוצאה מכך האור עובר התחדשות אמיתית למראה משתקם ונראה זוהר ומלא חיים. והמוצר השביעי והאחרון זה קומפיד פלסטר לשלפוחיות. שכמו שאתם רואים אני השתמשתי בזה, כי אני כל הזמן עומדת על הרגליים והרגליים שלי כואבות. אמנם לא היו לי שלפוחיות בכפות הרגליים, אבל עדיין השתמשתי בזה כדי שזה ירגיע לי את האור וכדי שזה ימנע מזה להיות. הפלסטר הוא בעצם בגודל הזה. אני אגיד לכם מה זה עושה.
פלסטר המשמש כאור שני לטיפול בשלפוחיות בכף הרגל ולמניעת הופעת שלפוחיות עם נעילת נעליים חדשות, מספק הקלה מיידית מפני הלחץ והכאב. עמיד במים ונשאר במקומו למשך מספר ימים. זה בהחלט עמיד במים וזה נדבק לרגל, אז זה בהחלט נשאר לכמה ימים. זה קצת רענן לי את הכף רגל, לא משהו, ולא הרגשתי את זה. יש איזה מגע כזה של שעווה מאוד נעים וחלק כזה, וזה היה מאוד כיף לגעת בזה גם. וזהו, זה כל המוצרים. סך הכל אני מאוד מרוצה מהקופסה, ואני אומרת לכם את זה בכנות מלאה, אני מאוד שמחתי לראות שזה לא רק 7 מוצרים, כי בוא נודה בעובדה, אבל אני כן מחשיבה את התיק איפור הזה למוצר שמיני. ואם גם אתם צעירים ואתם מתבאסים שיש לכם 3 מוצרים שהם לאור בוגר וזה אנטי אייג'ינג ואתם לא יכולים להשתמש בהם, אז אל תתבאסו, פשוט לכו ותפנקו את אמא שלכם או את סבתא שלכם או לא יודעת מי, ותיתנו את זה למישהו שיש לו אור בוגר. אני בטוחה שהם ייהנו מהמוצרים האלה, כי אני תמיד אומרת חבל לזרוק סתם מוצרים. לכו, תיתנו את המתנה הזאת למישהו שאתם אוהבים. טוב, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אתם מעוניינים לרכוש את אחת מהקופסאות של גלוסי בוקס, אני כמובן אשים לכם בקופסת המידע למטה את כל הכישורים והפרטים, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!